שאלתי את רבי אברהם עכשיו שאלה, ככה ראיתי אצל הגאונים הראשונים, ראיתי אצלם דבר יפה. מתי אדם סופר? הרב דוד, מתי אנחנו סופרים? מתי ימי הספירה של ישראל? מתי סופרים? ספירת העומר. מתי עוד סופרים? מתי עוד סופרים? עומר. מה עוד סופרים? אישה הולכת להתאר לבעלה, היא סופרת. שבעה ימי נידה. סופרת? כן. מחכה מוצאי שביעי, תובלת. סופרת? ספירה. מתי עוד סופרים? אמרתי, ברית, אנחנו... תגיד ברית. אדם יוצא מהכלא בעוד שלושה שבועות, הוא סופר? מה סופר? עושה לך אחד, שתיים, שלוש, שר איקס, אחד, כל הגיר שלו סימנים. תראה רבותינו מה אומרים, תראה רבי נחמן כותב. אומר, כל ספירה יש בשמחה. אדם שסופר, אדם שיש לו ציפייה, הוא מחכה למשהו שמח, מה? ראית פעם בן אדם, אומרים לו אותו משאר עוד שבועיים, הוא סופר, מתי יגיע היום? מה פתאום? אומרים לו, תשמע, עוד שלושה שבועות אתה הולך לכנס לבית סוהר. מה, הוא סופר את הימים? הוא לא סופר, הוא אומר, מה, אני לא, שלא יגיע היום. אדם מתחתן בעוד חודשיים, איך הוא סופר את הזמן? איך הוא סופר? אחר כך יש לו ספירה לאחור אחרי שהוא התחתן. אבל לא משנה. איך הוא סופר? אומר, תראה מה אומר רבי נחמן. ספירה זה רק שיש שמחה, שיש ציפייה. אבל אני לא מבין. הרי... אנחנו סופרים ספירת העומר עד מתי? עד ליל שבועות. אז מה, שבועות מתן תורה זה לא שמחה? זה שמחה, נכון? שמחה? אז למה בשמחה יש לנו עצב? שאלה. שאלה יפה, לא? שאלה שצריכה להישאל. אף לא חשבתם על זה, הרב דוד, לא חשבתי על זה. כל ספירה היא שמחה, אדם שמח, מחכה, מצפה, שמח! אבל עכשיו? ההכנה שלפני, מה, אז אני צריך להיות עצוב? לא שמוע מוזיקה, לא צריך זה, לא אירועים, לא כלום, מה אומר? אני הרי סופר, לקבל מתן תורה, אני צריך להיות בעצם? כן, אומר רבי נחמן, כן. כל ספירה היא ציפייה לדבר טוב. כל ספירה היא המתנה לדבר טוב. כל ספירה היא שמחה. אבל אפילו ספירה לקבלת תורה שיש לשון הרע ואין אדם לחברו, היא שמחה מעולה בעצם. אנחנו אחרי הפסח, אנחנו 24,000 תלמידים שלא נהגו כבוד זה בזה. רגע לפני מתן תורה. אל תשמח. ספור, אבל אל תשמח. ספור, אל תשמח. למה? לא, ספור תספור. רק לקראת הסוף אני אתן לך טיפה ככה, אני אכין אותך, אבל אל תשמח. למה אל תשמח? איך אפשר לשמוח שזה פוגע בזה? לא, אין לי שמחה, אומר הקדוש ברוך הוא. אין לי שמחה.